עד היום חולים מאזור צפון הארץ שסבלו מפצעים קשים לריפוי, נאלצו לנסוע עד חיפה לקבלת טיפול. סטארט-אפ חדש המאפשר לחולים אלה לקבל שירות אונליין, מיידי בקרבת מקום מגוריהם. על השירות המכונה טלפצע תרחיב דוקטור חנה קאופמן, שהיא אורתופדית. אז על איזה סוג של פצעים אנחנו מדברים, דוקטור קאופמן? טוב, מדובר על מגוון מאוד רחב של פצעים. זה מתחיל מחולי סכרת וסיבוכי הסכרת, עם פצעים בכפות רגליים, פצעים על רקע של אי ספיקה ורידית, פצעים אחרי טראומה שהסתבכו, אחרי ניתוחים פוסט-ניתוחיים שהסתבכו, פצעים אונקולוגיים, בעצם כל מגוון וכל קשת הפצעים שהם פצעים קשי ריפוי, שהם לא נרפאו בדרך הטבעית. בדרך כלל, איזה רופאים נותנים מענה לבעיות של פצעים? נכון להיום יש מרפאות רב-תחומיות. המענה הנכון ביותר הוא במרפאות רב-תחומיות שמטפלות, מכיוון שאנחנו יודעים היום שהפצע זה בעצם ראי של מה שקורה בתוך הגוף שלנו. ואם חולה סכרת יש לו קיב בכף רגל סכרתית, הטיפול הוא רב-מערכתי של טיפול של אורתופד, של פלסטיקאי, של איזון סכרת, אנדוקרינולוג, פודיאטר, דיאטנית, ייעוץ לפעילות גופנית, רופא עיניים, זאת אומרת, ייעוץ רב-תחומי, כשאחד מהתחומים הוא כמובן טיפול בפצע עצמו. אז אנשים בדרך כלל צריכים לבוא לטיפול בפצע, הם הולכים למרפאת קופת חולים. מרפאת קופת חולים לא נותנת את המענה הזה, אנחנו מבינים, נכון? קופות החולים היום, נכון להיום, מאוד מאוד התקדמו בשנים האחרונות. אני חייבת לציין שמכבי שירותי בריאות, וכמובן גם קופות חולים אחרות, נותנות מענה היום די טוב במרפאות, בכל מרפאת קצה. זאת אומרת, אם הפצע הוא פצע שהוא לא מאוד מאוד בעייתי, החולה מגיע למרפאת אחיות, הרופא משפחה מסתכל, נותן מענה ראשוני. כשהפצע הוא יותר מורכב, והבעיה היא יותר מסובכת, אפשר לשלוח אותם, מה ששולחים היום זה למרפאות המרכזיות, ששם נמצאים הרופאים בכפיפה אחת אחד עם השני. ושם גם הרופאים המומחים לפצעים, כן. שהיום זה סוג של תת-מומחיות, כן. נכון? זה תת-מומחיות, כן. כן. זה לא מומחיות שהיא מוכרת, אבל כן. זאת תת-התמחות. מהו שירות טלפצע? מה שקרה... אני יודע מה זה טלפון, אני יודע מה זה... טלרדיולוגיה זה משהו שהוא ידוע והוא לא חדש. כולנו מכירים וכולם משתמשים בזה. לכל רופא בכיר בבית יש על המחשב שלו אפשרות להיכנס לצילומי הרנטגן של החולים שלו במחלקה, ואם יש משהו דחוף לראות אותם מיד אצלו בבית, על המסך. נכון. נוצר מצב שפצע מאוד מאוד קשה לראות אותו במצלמה או בטלוויזיה רגילה, מכיוון שהרזולוציה שלו היא מאוד קשה. מה עוד שבזמן טיפול אנחנו עושים מה שנקרא אבחון וטיפול תוך כדי. נוצר מצב שהרבה מאוד חולים הגיעו מהפריפריה, מכיוון שיש מספר מאוד מצומצם של מרפאות מרכזיות כאלה. הגיעו אנשים מכל הפריפריה, מהצפון הרחוק, כמו שאתם יודעים, החולים האלה זה חולים שהנגישות היא מאוד קשה להם, מגיעים באמבולנסים, בכיסאות גלגלים, ממתינים שעות רבות, ההמתנה היא מאוד ארוכה, והתורים הם מאוד ארוכים. נוצר צורך לטיפול בפצעים האלה בזמן אמת, בזמן מאוד מאוד קצר, כי זמן הוא דבר מאוד קריטי בריפוי של פצע. כמה שמתחילים לטפל בו יותר מהר, הסיכוי להחלמה הוא יותר טוב. חד משמעי. אנחנו יודעים היום שפצע שלא נרפא תוך 3 עד 4 שבועות, בטיפול ראשוני טוב, הסיכוי שלו להסתבך הוא יותר ויותר גדול. ואז יצרנו מצב, מכבי לקחה את הדבר הזה לידיה, והתקנו מצלמות בפריפריה, ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, כשבצד השני נמצא אח ורופא משפחה, לפי הצורך, שבצד שלנו אנחנו נמצאים כל הקבוצה, אני נותנת את הייעוצים ומרכזת את הטיפול בנושא של הפצע, אנדוקרינולוג. בוא נראה, יש לנו פה תמונה שמראה שאת יושבת, כן, ורואה דרך מצלמה ברזולוציה טובה. מאוד מאוד גבוהה, זה מצלמה עם זום מאוד גבוה. זאת אומרת, השיחה מתנהלת בשני רבדים. אחד ברובד הרגיל, כמו בכל טלרדיולוגיה, עם האנדוקרינולוג צריך לתת ייעוץ של אנדוקרינולוגיה, ובפצע, לאחר מכן מחליפים למצלמה ברזולוציה גבוהה, כשנעשה זום על הפצע, ואנחנו תוך כדי זה, אני אומרת לאח ולרופא מה צריך לעשות. זאת אומרת, האם צריך לעשות פרובינג, מדידות, צילומים, איזה סוגים של חבישות, איזה סוגים של התריות, איזה בדיקות נוספות הוא צריך ללכת. זה חוסך הרבה מאוד גם לרופא, נותן לנו נגישות גבוהה. מי הם אנשים שיושבים מעבר המסך? פה אנחנו רואים אותך. יש גם אנשים אחרים... אותי ואח, יש גם אח שנמצא. יש לו גם אח. כן. בצד השני נמצא האח בפריפריה, והרופא משפחה. כן, אבל אי אפשר לשים את כל המערכת האופטית הזאת בכל מרפאה ומרפאה בקצה, או שמנסים לעשות את זה. מה שמנסים, נכון להיום אנחנו כבר עובדים ב4 מרפאות.